אני אופיר, אני עובדת היום בתור יועצת ESG בדלויט. שמי נחי ברוט, מייסד משותף של חברת קיימות ושפע, בוגר התואר הראשון של בית הספר לקיימות באוניברסיטת רייכמן. משבר האקלים יוצר משברי משנה בכל העולם. משבר המזון, זיהום סביבתי, מחסור במים, בצורות, שיטפונות. ברור לכולנו שגם העולם העסקי צריך להשתנות ולהתאים את עצמו. הבעיה היא מאוד מאוד גדולה, והפתרונות שלה נורא מגוונים וצריכים את כולם. הבנתי שאני רוצה ללמוד את התחום הזה בצורה אקדמית, וזה היה בעצם הבסיס שלי כדי להיכנס לתחום בצורה מקצועית. אוניברסיטת רייכמן היא רב תחומית. יש במה מאוד גדולה ליצירה. אני יכול להגיד שמתוך פרויקט הגמר, החברה הזאת נולדה. אין יום שאני לא משתמשת במשהו שלמדתי בתואר. אני חושבת גם שברמה הכי פרקטית, אז הקשרים שקיבלתי עם האוניברסיטה עזרו לי להשיג את התפקיד בדלויט, עזרו לי להשיג את התפקיד הקודם שלי בקרן הון סיכון וינטג'. התואר בקיימות ובשילוב גם של ממשל, תהיה לי להבין איך משנים דברים מבחינה רגולטורית, במדינה, בעולם. השילוב עם לימודי כלכלה נתן לי יכולות אנליטיות, ידע כלכלי שאני משתמשת בו כל הזמן, והבנה עמוקה של המערכת הבנקאית, איך היא פועלת. ומה המורכבות שלה בהתמודדות עם סיכוני אקלים. אני פועל מתוך חזון לייצר שינוי מהותי בכדור הארץ בתחום הקיימות. נבחרתי לאחד מ-20 אנשי הסביבה של ישראל. אני רואה את זה כפידבק מדהים לעשייה שלנו, ולהתאמץ, לייצר פה מציאות טובה יותר, לשנות את פני העתיד. למדתי שקיימות זה ממש למי שרוצה לייצר שינוי, או יותר נכון להעצים את הכלכלה, את החברה ואת הסביבה יחד. לכו ללמוד קיימות, לכו ללמוד קיימות. כי כל חברה, כל ארגון, יצטרכו להתמודד עם שינויים שלא היו להם עד היום. ואם אתם רוצים להיות אנשים שיעזרו להם בדבר הזה, ואם אתם רוצים לקבל קשרים מדהימים ולהיות בקשר עם סגל מדהים שיעזור לכם במה שתצטרכו, לכו לרייכמן.